Baruch She'amar, page 94. Baruch She'amar ve'haya ha'olam, Baruch hu, Baruch ose vereshit, Baruch omer ve'ose, Baruch gozer u'mekayem, Baruch merachem al haaretz, Baruch merachem al haberiot, Baruch meshalem sachar tov lireav, Baruch chaylad vekayam lanetzach, Baruch podeh u'matzil, Baruch shemo, Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, האל האב הרחמן, המהולל בפי עמו, משובח ומפואר, בלשון חסידיו ועבדיו. ובשירי דוד עבדיך, נהללך אדוני אלוהינו. בשבחות ובזמירות נגדלך ונשבחך, ונפארך ונזכיר שמך ונמליכך, מלכנו אלוהינו, יחיד חי העולמים, מלך משובח ומפואר עדי עד שמו הגדול, ברוך אתה אדוני, מלך מהולל בתשבחות.